שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ גיימי. היום נדבר על המשחק החדש פוקימון לג'נדס ארקיוס. הבדיחה העצובה על משחקי פוקימון לאורך השנים היא שלמרות שהתפתחות פוקימונים עומדת במרכזה, המשחקים עצמם סירבו לעבור כל סוג של אבולוציה. המפתחת גיימפריק יצרה את אחד מהמותגים המצליחים ביותר בהיסטוריית הגיימינג, כשכל משחק מוכר עשרות מיליוני עותקים, שלא לדבר על מגוון הבובות והצעצועים השונים שמכניסים פשוט בוכטות על גבי בוכטות על גבי בוכטות של כסף. אז קל להבין איך בישיבות המשקיעים של החברה, הדעה הרווחת הייתה בדרך כלל If it ain't broke, don't fix it. אך מה שפעל בזמנו בגיימבויז השונים, לאו דווקא מתאים לסוויץ'. והנה, לפני כמה שנים יצא סורד אנד שילד, משחק הפוקימון הראשון מהסדרה הראשית שפותח עבור קונסולה, שלאט ובזהירות רבה, כמו שאמרנו בביקורת שלנו בזמנו, רמז על התפתחויות עתידיות בסדרה. באזורים מוגבלים מאוד במשחק, ניתנה לנו האופציה להיפרד ממכניקת הקרבות הרנדומליים השחוקה, ולשוטט להנאתנו באזור פתוח, בו עשרות פוקימונים הסתובבו בחופשיות, ופשוט התחננו שמישהו יבוא לאסוף אותם. החלק הקטן הזה בסורד אנד שילד הוא הדבר הכי גדול שקרה לסדרה מאז היווסדותה. אך עכשיו, ב-2022, אחרי עוד רמק שהלך על בטוח, יהלום ופנינה, קיבלנו את משחק הפוקימון שמביא את הבשורה האמיתית. לג'נדס ארקיוס הוא האבולוציה לה חיכינו, ועם כל מגרעותיו, זהו משחק הפוקימון שאסור לאף מעריץ לפספס. פוקימון לג'נדס מתחיל ממש כמו אגדה. אנו מתעוררים משינה לכל מסתורי שאומר לנו שעלינו לעשות משימה חשובה, ורגע אחר כך אנו נופלים מהשמיים לחוף ים למרגלות הר מסתורי ומאיים. שם ניתקל בפרופסור לבנטון, שיקח אותנו תחת חסותו ויספק לנו ארוחה חמה ומיטה באזור המיושב המרכזי של מחוז הנוי, כפר ג'ובי לייף. בדרך לשם הפרופסור ידגים לנו כיצד לתפוס את אחד מהיצורים הפראיים שמלחיצים את תושבי הכפר, מפלצות מסקרנות הנקראות בחיים לא תנחשו. פוקימון. המשחק הזה שמתרחש 100 שנים לפני משחקי פוקימון אחרים, מראה לנו תקופה אחרת ביחסי הפוקימונים לבני האדם. ואנו מצטרפים למשימה החשובה מכולן, יצירת אנציקלופדיה של כל הפוקימונים במחוז, הפוקדקס הראשון. מהרגעים הראשונים של המשחק מורגש הרצון של המפתחת גיימפריק לספר סיפור שונה מהעלילה הסטנדרטית בסדרה, בה אנו תמיד ילד שיוצא למסע להיות אלוף הפוקימונים על ידי ניצחון במכונים השונים ברחבי המחוז. לא הפעם. אנו זרים שבאו מהעתיד בכדי לחבר בין בני האדם והפוקימונים וללמוד כיצד הכל התחיל. אין ספק שלג'נדס ארקיוס הוא ה-Breath of the Wild של סדרת משחקי פוקימון. הדמיון בין המשחקים לא מסתכם בעובדה שמדובר בשתי סדרות שעברו מליניאריות לפורמט של עולם פתוח. במקום השיק הסלייט של לינק, יש לנו את הארקפון שלנו, המשמש לסימון נקודות ציון במפה. גם פה נוכל לקבל יכולות התניידות חדשות אחרי שנפגוש דמויות מפתח שונות, וישנה מערכת קראפטינג חדשה שתאפשר לנו לייצר פוקדורים, שיקויים וחפצים אחרים בכל רגע נתון. במידה ויש לנו את החומרים הנחוצים כמובן. סדרה נוספת של לג'נדס לוקח ממנה השראה כבדה עם משחקי מונסטר הנטר. בכל אזור במשחק ניתן לפתוח מחנות חדשים בהם נוכל להצטייד, לנוח ולעשות fast travel במהירות, ותושבי הכפר יספקו לנו עשרות סייד קווסטים שיעסיקו אותנו במקביל להתקדמות בעלילה. אבל מעל הכל, הפעילות העיקרית במשחק היא, איך לא, תפיסת פוקימונים. רק שבמקום להיכנס לאין ספור קרבות רנדומליים בתקווה לפגוש פוקימון שלא תפסנו, אנו סוף סוף יכולים לראות את הפוקימונים המאכלסים את העולם שסביבנו, לבחור באלו להילחם, ללכוד אותם על ידי התגנבות וצליפה מדויקת עם הפוקדור, או להימנע מהם לחלוטין. ואם אתם המזוכיסטים שאוהבים לצוד שייני פוקימון, אתם אשכרה תוכלו לזהות את המוטציות הנחשקות האלה משוטטות בעולם. מיינד בלום. השינוי הדרמטי הזה הוא בדיוק מה שהסדרה הזאת הייתה צריכה, ולתפוס פוקימונים מעולם, אבל מעולם לא היה כיפי יותר. מבחינתי, שלא יעשו יותר משחקי פוקימון בסגנון הישן, והשיפורים לא מפסיקים פה. בביקורת שלי על הרימייקים של פוקימון יהלום ופנינה, הבאתי אכזבה ממספר מכניקות סופר מיושנות שעדיין רודפות את הסדרה. לשמחתי, לג'נדס ארקיוס מוותר על כמה מהן ומשיג מספר שינויים שאפילו לא ידעתי כמה היו נחוצים. להתראות קופסאות טקסט מיותרות במהלך קרבות או שימוש לא נוח ביכולות כמו סרף כדי לחצות כל גוף מים שנקרא בדרכנו, ושלום לאפשרויות כמו שינוי תנועות של הפוקימונים מתי שרוצים ואפילו מתי לגרום להם להתפתח, יכולות תנועה והתניידות חדשות ונוחות ומפת עולם מפורטת עם מערכת fast travel נגישה מתמיד. המטרה האמיתית בארקיוס היא לא רק לתפוס את הפוקימונים אלא להרכיב את הפוקדקס המלא, ובשונה ממשחקים קודמים, לתפוס פוקימון אחד מכל סוג לא יעשה את העבודה.
בלג'נדס תצטרכו לתפוס את אותו פוקימון מספר רב של פעמים בתנאים שונים, בין אם זה לתפוס אחד ממין זכר ומין נקבה, להשתמש בתנועות מסוימות שלו מספר פעמים, או ללכוד את גרסת האלפא שלו. גרסה גדולה וחזקה יותר של הפוקימון שמופיעה בתנאים ובמקומות מסוימים שאתם בהחלט תרצו לתפוס ולהוסיף לקבוצה שלכם. השלמת הדרישות של כל רשומה בפוקדקס ייקח לכם הרבה מאוד זמן, אבל זה נחוץ כדי להעלות את הרנק שלנו בעיני מפקדי הכפר, ויאפשר לנו להשיג חפצים טובים יותר וללכוד פוקימונים יותר ויותר חזקים. שינוי מהותי נוסף הוא רמת הקושי הכללית במשחק. משחקי פוקימון נוטים להיות כלילים ברמה מביכה, אך הפעם תמצאו את עצמכם בקרבות מאתגרים בהפרש, כאשר לא רק הפוקימונים שלכם בסכנה, אלא דמות השחקן עצמה. הקושי רק מגביר את תחושת הסיפוק כשתופסים פוקימון חזק במיוחד, אך עוצמת המתקפות שלנו ושל פוקימונים יריבים כל כך חזקה, שרוב הקרבות מוכרעים על ידי הפוקימון שזכה להתקיף ראשון. דבר אחד שחסר באופן תמוה, היא היכולת לגשת למאגר הפוקימונים שלנו בכל רגע נתון. כרגע ניתן להחליף את חברי הקבוצה רק בכפר או במחנות שנקים בכל אזור. יהיה מגניב מצד גיימפריקים אם יוסיפו את האופציה בעדכון עתידי, אבל לא הייתי בונה על זה. ועכשיו הגיע הזמן להתייחס לפוקימון פיל שבחדר. הגרפיקה והביצועים הכלליים של פוקימון לג'נדס הם חולשתו הגדולה ביותר. בעוד שהסדרה מעולם לא הייתה ידועה בגרפיקה מטורפת והחומרה של הסוויץ' לא חזקה מספיק בשביל להריץ משהו כמו Horizon Forbidden West שיצא עכשיו בפלייסטיישן, קשה לי שלא להרגיש סוג של זלזול מצד גיימפריק. Breath of the Wild, שיצא במקור לווי יו, הציג לנו עולם פתוח ויפהפה במפה אחת גדולה ומפורטת. בלג'נדס לעומתו, העולם מחולק למספר אזורים שונים, כנראה כדי לחסוך בזמני הטעינה ומשאבי מערכת, אז הגיוני היה לצפות שכל אזור ייראה מפורט ומרשים מספיק כדי להצדיק את החלוקה. לצערי, זה לא המקרה. רוב המשחק מתרחש בסביבות הרריות גדולות ושוממות, אין כמעט מקומות ואתרים מעניינים לגלות או תמריצים לחקור את המפות השונות מלבד מציאת פוקימונים שייחודיים לאזור. תוסיפו לזה רזולוציה נמוכה לאחיד, טקסטורות מטושטשות, פריים רייט שמתחרפן כשיש קצת אקשן, והכי גרוע, הפופ-אפ. פעמים רבות פוקימונים, עצים וחפצים יופיעו רק כשנהיה ממש קרובים אליהם, וקווסט עיקרי במשחק שדורש מאיתנו למצוא גחליליות החבויות ברחבי המפות הופך להיות סיוט של ממש כשאנחנו לא יכולים לראות חפצים מרחוק אלא רק כשהם 2 מטר מאיתנו. הזו היחיד במשחק שנראה נחמד הוא הכפר הראשי, אך גם שם, במהלך שיחות עם תושבי הכפר שנותנים לנו קווסטים, יש רגעים שהמשחק יעשה קלוז-אפ על דמות ויגלה מודלים מפוקסלים ברמה שפשוט מביכה את הסוויץ'. בכנות, לדעתי גיימפריק פשוט לא מסוגלת או מעוניינת לייצר מנוע גרפי ראוי לסדרת המשחקים הפופולרית שלה, ואולי הגיע הזמן להעביר את הלפיד הלאה לסטודיו כמו נינטנדו או רטרו, עם ניסיון רב יותר ביצירת משחקים תלת-ממדיים. הנוסחה המנצחת של פוקימון כבר הוכיחה את עצמה פעם אחר פעם, אז אין לי ספק שהיא תמשיך לעבוד גם בידיהם של מפתחים מנוסים אחרים. מצד שני, על סמך הטריילר הראשוני של פוקימון סקרלט וויולט, נראה ששם הסביבות והטקסטורות טובות בהפרש. אז מי יודע, אולי לג'נדס פשוט פותח על ידי הצוות סוג ב' של גיימפריק. חבל שהם מעדיפים לשחרר 3 משחקי פוקימון בשנה אחת במקום להשקיע באחד או 2 מהם כמו שצריך, אבל גיימפריק יודעים שמעריצי פוקימון מושבעים יקנו כל משחק, לא משנה מה, אז אני לא אופטימי שההתנהלות הזאת תשתנה בקרוב. תמיד אפשר לקוות. בשורה התחתונה, פוקימון לג'נדס ארקיוס הוא משחק הפוקימון החשוב ביותר שיצא מאז פוקימון רד אנד בלו. אם נסתכל מעבר לגרפיקה והביצועים הבעייתיים במשחק, בכל זאת מדובר בלא פחות מפריצת דרך לסדרה הוותיקה והמוצלחת. כמעט כל מי ששחק פוקימון מתישהו בחייו, החל המשחק בו החזון ימומש במלואו. עולם תלת-ממדי חי ונושא בו נוכל לאסוף, לרכב ולצאת להרפתקאות עם הפוקימונים החמודים שלנו. עם 242 פוקימונים לאסוף ורשומות פוקדקס להשלים, גיימפליי כיפי ומעניין מאי פעם, טונות קווסטים, פעילויות ואפילו עלילה מקורית משלו, פוקימון לג'נדס ארקיוס הוא משחק הפוקימון שאתם רוצים לשחק. אשמח לשמוע מה אתם חושבים על פוקימון לג'נדס. האם אתם רוצים שהסדרה הראשית תמשיך בסגנון הזה או שתחזור לנוסחה הקלאסית? ואם אהבתם את הסרטון, לחצו על כפתור הלייק, יירשמו לערוץ אם אתם חדשים, ונתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים!